תלוי באנשים האלה, בשופטים. דיברו הרבה מאוד על השופטים גם בחצי הגמר, בעצם כל הזמן הם בכותרות. חשוב מאוד שהמשחק היום יהיה עם שיפוט טוב. שאף אחד לא יאשים את השופטים בסוף, זו המטרה. זה גם חולון עולה, פלורס, וויטרס, וושינגטון, ווטסון וליפשיץ. חיפה עם בן דוד, מזרחי, קוז'יקרו, סיילס ורוס. הנהלת מכבי חיפה יצאה בפנייה לקבוצת הכדורגל של המועדון, שאגב נמצאת כאן כדי להביא קהל, כן, מאחורינו. אמרו לי גם שהכדורגלנים שמכבי חיפה נמצאת כאן, הכדורגלנים של חולון לא הגיעו. לא, שטרוקה, פנסו, מי אתה רוצה? מרקו בן ברוך, אבי פס? יש בליגה ב', אבל עוד שעולים בליגה א'. יוצאים לדרך, מרק גביע המדינה ווינר לשנת 2009, בן דוד לכדור הראשון. שיץ שומר עליו, מזרחי מקבל חלק הקריירה שלו בהפועל חולון. הנה בנדה ששיחק בהפועל חולון בין היתר. בואו נראה צלסה מתחת הסל, עושה נקודות ראשונות במשחק למכבי חיפה. ליפשיץ עכשיו. ווטסון, הקפטן של חולון, לפני 9 חודשים הניף כאן צלחת, מחפש גם גביע. הנה וושינגטון, אחד השחקנים המוכשרים והאתלטיים ביותר בארץ, עושה נקודות ראשונות קשות ונכנסות. בן דוד. הנה קוז'יקרו. מזרחי רוצה מסירה, מקבל את זה. וויטרס שומר על סיילס, מצ'אפ מאוד מאוד מעניין. בנדה עכשיו בחוץ, 6 ראשון ההתקפה. מזרחי מסתבך שם, 2 שניות לזרוק. כדור קשה של מזרחי נופל לידיים של קוז'יקרו. והמפתח אולי הכי חשוב במשחק הזה, כדורים חוזרים. שתי קבוצות. כדור נגע בטבעת. נגע בטבעת, שדני פרנקו יירגע. שעון חדש. כדורים חוזרים, מפתח בכל משחק, בעיקר במשחק הזה. חולון תנסה לשלוט קצת מהר מאוד קדימה להתקפות מעבר. חיפה תנסה לדחוף את הכדור פנימה, לשלוט בקצב. יש כאן הבדל ברור בין הסגנונות של הקבוצות. שתי הקבוצות עם 12 כדורים חוזרים בממוצע בהתקפה בליגה. וחולון הולכת בגלל האתלטיות. חיפה עם הכוח של קוז'יקרו, והיא תנסה להביא משם לא מעט נקודות כמו שעשתה נגד הפועל ירושלים. בן דוד מקבל את זה מחוץ לקשת, הכדור שלו לא טוב, סיילס על עוד כדור חוזר אחד בהתקפה, אין לו נקודות. וזה של וושינגטון, וחולון לא סוגרת טוב לריבאונד בפתיחת המשחק הזה. פלורס עכשיו, האיש של חולון בחצי הגמר. פלורס 20 נקודות ב-21 דקות, כולל 10 נקודות ב5 הדקות האחרונות. ליפשיץ מקבל את זה עכשיו. הנה ווטסון, קוז'יקרו שומר עליו, אגב השניים חברים טובים מאוד. ליפשיץ לוקח את זה מרחוק, לא מדייק, הכדור של סיילס. שתי הקבוצות עמיתים עם אותו סגנון משחק בהפתיחה, מנסים להביא נקודות בפנים, ללכת על בטוח, והשלשות הן רק ברירת מחדל. קוז'יקרו מחטיא לו עוד ניסיון אחד, שניים שומרים עליו, עכשיו הוא עושה נקודות. באחת הכדורים החוזרים, באחת 2 דקות של משחק. פלורס עכשיו. זמן בין הברוס, לא עושה עבירה. חיפה מנסה להוביל את פלורס ימינה, ברגע שהוא הולך שמאלה כמו טימי באוורס צריך להביא נקודות כמעט מכל טווח, או כניסה פנימה או לצאת החוצה. כדור של פלורס. הנה ווטסון, וושינגטון מרחוק, לא פוגע, סיילס על כל כדור כזה לבד. למזרחי, הנה הזריקה מבחוץ, עדיין הקבוצות לא פוגעות מחוץ לקשת. זה משהו שנלקח בחשבון, אחוזי קליעה במעמד הזה בפתיחת המשחק, הידיים טיפה רועדות. וויטרס חופר ועושה נקודות. טעות של קוז'יקרו, וויטרס זה שחקן של 45% מהקו, אז אם הם עשית אותם פאולים על ווטסון, צריך לשלוח את וויטרס לקו. קוז'יקרו עכשיו. רוס מנסה לברוח לפלורס ולא מצליח, יוצא החוצה כדי לקבל מסירה. סיילס, מזרחי בפינה, רוצה את זה, וושינגטון יוצא אליו. 5 לישון ההתקפה, מזרחי לא רואה את השעון, מנסה שם להכניס כדור, פתאום שורק לעבירה נגד ווטסון.
זה עכשיו רוס, חזיר לבן דוד. יוצא את הפיק אנד רול שם עם סיילס, כדור הולך למזרחי, יש את זמן להתקפה עבירה, שרוקת נגד פלורס. פלורס, חולון, עבירה ראשונה. לא נתקבצה, הציעה שני שחקנים על סיילס. זה מה שאנחנו רוצים יותר ממזרחי, שיותר יחדור לסל ולא רק יעמוד מחוץ לקשת וידפוק שלשות. זה בדיוק עכשיו מה שהוא עושה, והכדור הזה לא נכנס, אבל יש לו עבירה נגד וושינגטון. לקוז'יקרו אנחנו יודעים שהוא קיר בטון. כן. אז לפרוץ חסימה, הצלחת להפיל אותו, השופט בטוח רואה את זה. אשכנזי, זה נגמר פלייאוף ב-2003 עם נהריה. רוס מכניס את זה לבן דוד עכשיו. שיקרו בצבע במאבק עם ווטסון, עכשיו הכדור הולך לקוז'יקרו, אז אנחנו רוצה את זה בחזרה. ווטסון שם גוף, כדור של עידו, היה ניסיון טוב של קוז'יקרו להכניס של מסירה לסייס. זה מה שחיפה עושה תמיד נגד אזורית, חיקוי של התרגיל של מכבי תל אביב עם בסטון דבויצ'יץ'. הייתה קשה של בן דוד, הכדור שלו לא נכנס, הידיים של מי, בסופו של דבר של סייס. שלושה שחקנים צהובים קפצו על הכדור, סייס זכה. חולון לא מצליחה לשלוט בריבאונד הגנה ובגלל זה היא לא מצליחה לרוץ. 6-2 בכדורים החוזרים, ליפשיץ מכניס את זה לווטסון. בא ריבאונד עם בת כפה למכבי חיפה. פלורס לוקח זריקה קשה וקשה לשלוש. היתרון של חולון, 7-6. 5 דקות וחצי לרבע הזה, וויטרס בא לעזור מה שנראה, סלס חופשי מעביר את זה לרוס. קוז'יקרו, 7 לישון ה-24, בן דוד עכשיו, הוא לא זורק, רוצון חוטף את זה עכשיו, יש כאן עבירה בלתי ספורטיבית. עמית, אני לא בטוח. עמית בן דוד כבר בלי חמצן, דקה 50. סלס נאבק פה, אני לא ראיתי פה שום עבירה בלתי ספורטיבית, גם בהילוך הרגיל, היה גם עוד שחקן מאחור, זה לא שהוא היה אחרון. מאמנים תמיד רואים את זה. שאלה מתי אחד משני המאמנים ימצמץ ראשון ויכניס את השחקן שהוא יותר אפקטיבי מבחינתו מבחוץ, אם זה פי.ג'יי מקי שנתן משחק נהדר בחצי הגמר, ובצד שני טולברט. הוא נשאר של חולון עכשיו. ליפשיץ להתקפה. וויטרס. עושה את האליופ הזה, יש כאן עבירה. חובתו של קוז'יקרו מנע שם את האליופ לוושינגטון. 3 העבירות. למה אני לא יושבים להגיד עוד את זה? פלורס. כדי לראות את פלורס קולה יותר טוב. 10-6. עכשיו רוס, תראה את זה למזרחי. קוז'יקרו עכשיו מול פלורס, יש כאן מיסמץ' וקוז'יקרו מנצל את זה. ליפשיץ ממהר. ווטסון עם קוז'יקרו עושה את הנקודות. המהלכים הברווזיים האלה של ווטסון. והנה עכשיו וויטרס קצר מדי. עוד מאבד את ההזדמנות.
מאוד אפקטיבי של ליפשיץ וגם באים לעזור לו. רוס עכשיו. עבודה טובה של פלורס בהגנה, אין מי שיקח את הכדור, עבירה נגד וושינגטון, השנייה שלו. רביעית קבוצתית של חולון. חולון אבל מצליחה בדקות האחרונות להפוך למשחק קצת לברדק. וזה מתאים לה, בברדק היא צריכה להביא נקודות במתפרצות. מגרש פתוח, זה מה שפרקו רוצה. מגרש הוא פתוח, הוא תמיד מגרש פתוח. ככה מישהו אמר לי מחולון. אני כל הזמן מסתכל על העצים כאן, כל הכבוד. איפה כל הקהל הזה של מכבי חיפה היה בחצי הגמר? תסביר לי. לא האמינו שיעברו. בן דוד, הנה פוז'יקרו. סיילס בצבע שם במאבק עם וויטרס, עכשיו מקבל מסירה. לוקח את הזריקה, מחטיא אותה, כדור חולוני. פלורס מוריד את זה לוויטרס. קשה, מחטיא, הכדור יהיה של חיפה. אשכנזי הולך להכניס את בי.ג'יי מקי. משמע. מחליף את רוס. אולי מקי אבל יוכל להסתדר הגנתית עם פלורס, מה שרוס עשית חוץ מהשלשה הצליח יותר. כדור אצל בן דוד. מזרחי עכשיו, לא לוקח את זה מרחוק. וושינגטון נותן לו את המטר. הנה פוז'יקרו. בן דוד לא מצליח שם לברוח לפלורס. 4 לזרוק. סיילס לוקח את זה פנוי לגמרי, מחטיא לגמרי. הכדור שוב חוזר לסיילס, לא עושה נקודות. סיילס עם 6 כבר, וגם 5 כדורים חוזרים, 3 מהם בהתקפה. אחד לא סוגר אותו לריבאונד, וחולון משלמת על זה, כי ללא הריבאונד זה הפער של ה... מה זה? משהו חדש. אלה לא הזריקות שוויטר צריך לקחת. לא מגיע מהקו, אז אתה רוצה שיגיע מהשלוש. שם גם עושה שם טעות בהגנה, אנחנו בשוויון. מהלך לא טוב של וויטרס, לא התקפית ולא הגנתית. סיילס בינתיים האיש של חיפה עם 8 נקודות, ב5 כדורים חוזרים, אנחנו בשוויון 12. וויטרס. וושינגטון עכשיו. אלה לא הזריקות של ווטסון. חולון לוקחת זריקות לא נכונות, גם וויטרס, גם ווטסון, אלה לא הזריקות שלהם. אז הגיע הזמן להכניס את טולברט. טולברט יכול להחליף את וושינגטון, יכול להחליף גם את וויטרס, ואז לשחק עם מרכב של וושינגטון 4. וושינגטון יכול לעמוד מול ג'פרסון הגנתית. הוא אצל בן דוד, הוא שומר עליו. ג'פרסון. עכשיו עבודה טובה בהגנה, הכדור מגיע למקי. 8 ראשונה התקפה. בן דוד עכשיו. מקי לא לוקח את זה, אבל תכף לא תהיה לו ברירה, הנה באה זריקה, והנקודות ל3. בי.ג'יי מקי מעלה את חיפה ליתרון 15-12. לא במהלך של 7-0. חיפה, סליחה. וושינגטון עכשיו. איזה אתלט, וואו. הוא יהיה שחקן. ג'פרסון זה קצת התבגר והוא יהיה שחקן גדול בעוד שנתיים. מצ'אפ מעניין, שניהם יצאו מקולג'ים, שניהם אתלטים. מורת נכנס בחיפה, קוקייה בחולון, במקום וויטרס, קוקייה שיחק בעונה שעברה בחיפה, עלה את הליגה המזרח, יורד הספסל, גם אורלנד תכף ייכנס. חולון הובילה 10-6. וושינגטון מדייק פעמיים. 2 דקות לסיום הרבע, הולנד נכנס, וושינגטון יורד לנוח.
של סייס. בן דוד. הוא רק לקבל את זה, הולנד שומר עליו. עוד מעט טולברט תיכנס בחולון. הנה בן דוד מנסה להכניס שם את הכדור. עוד 4 שניות. פיק אנד רול על הבן 2 שחיפה מנסה לשחק איתו על בן דוד מושחר מדי, אחרי כל כך הרבה מסירות, וחולון מתמקד בבן דוד, משאירה את ג'פרסון בחוץ ושחקנים אחרים. חיפה חייבת לעשות את המהלך הזה קצת יותר מוקדם. מקי. שעון של ה-24 הלך מאוד מאוד מאוחר. עכשיו טולברט עם הכדור. היה טוב מאוד בחצי הגמר, כלה 18 נקודות ומסר 5 אסיסטים. אנחנו רוצים לשמוע דיווח של חרוש שלב. דרון וושינגטון עם חתך באצבע, מקבל חביצה מהספסל, מהרופא של חולון. לדעתי הוא חוזר תוך כמה דקות. השנייה של פלורס, סגב מחליף אותו. אני פרנקו משלים כמעט של כל החמישייה. רוס מוביל את הכדור עכשיו, סגב שומר מצוין, נצמד אליו, הנה קוז'יקרו עכשיו. אין כאן נקודות, יש ריקה לעבירה. גם קוז'יקרו, גם סייס יותר קל להם. יהיה לחולון איזה שט בלקר, אתה יודע, מאחורה שיבוא. קוז'יקרו היה שחקן, אתה יודע, שהרבה פעמים נחסם, והערב קצת יהיה לו יותר קל, והוא יכול להיות הרבה יותר אפקטיבי, וקבל את הכדור בעמדות יותר טובות. ג'פרסון שחקן של 68% מהקו, עונתי בליגה. שחקן מאוד מוכשר, אבל יותר מדי עליות וירידות במשחק שלו, גם תוך כדי משחק. עכשיו סגב מריץ את טולברט. אורלנד בצד השני, פגיעה באלכסון. והזריקה של טולברט והנקודות. חולון מחזירה לעצמה את היתרון. סגב לא מצליח לחטוף את הכדור ממקי. עכשיו מקבל את זה פורט. הנה רוס, טולברט שומר עליו, ג'פרסון באלכסון, יש כאן עבירה עוד לפני. עבירה של סגב. פחות מדקה לסיום הרבע, בדיוק כמו שחשבנו, בלגן, סקור נמוך, מלחמה. כן, מתאים לחיפה יותר. תפר קצת מהשופטים, שלא יהיה מצב היום של אובר קולינג. שלא יהיה מצב שאנחנו, אתה יודע, כל המשחק הזה זה צעדה לקו העונשין. סגב להתקפה. עכשיו טולברט. מגיע שוב באלכסון. טולברט מכניס את הכדור הזה. מגיע איכשהו לקוקיה, עבודה טובה שם בהגנה של ג'פרסון, חיפה יוצאת קדימה עם פורט. רוס עכשיו. רוס לוקח זריקה, הכדור שלו לא נכנס, חוזר לידיים של פורט. תשמע, הסיפור זה הריבאונד, חולון פשוט לא במשחק מהבחינה הזאת. 7 כדורים חוזרים, 6 בהתקפה, ועשו להם גם נקודות, ולא שעשו להם לפחות 8 נקודות. אחת הבעיות זה שהולכים 2-3 שחקנים על שחקנים שחודרים, שחקנים שזורקים לסל כמו במקרה הזה, ואין עזרה בוויקסייד בצד החלש, כדור קופץ, בדרך כלל שאתה זורק בצד אחד, כדור לפעמים בדרך כלל קופץ בצד שני, ושם אין שחקנים של חולון. פורט עבר העונה פציעה די קשה בכתף, קרתה לו מול הפועל חולון בליגה, נהדר לכמה משחקים, שחקן חשוב מאוד ברוטציה של אבי אשכנזי. 7-0 בהזדמנות השנייה לחיפה, שליטה מוחלטת בריבאונד. אני חושב שבסופו של דבר חולון יכולה לרדת מרוצה מהרבע הזה, זה יכול יותר גרוע מבחינתה. בסדר, אבל האמיתי, אתה לא יכול לבנות על זה ערים וגבעות. זריקה קשה, והכדור נכנס.
הרבע הראשון מסתיים. 18-18 חסות, וחוזרים לרבע השני. אנחנו רוצים לשמוע מה יש לאפרת מייטליס לספר לנו על רקע הביצועים של סיילס, השחקן המצטיין של חיפה ברבע הזה עם 8 נקודות. אפרת. כן, אז אשכנזי מאוד מרוצה מהשליטה של השחקנים שלו בריבאונד, בהתקפה הוא מבקש מעט יותר ריכוז. תודה, אורי שלו רוצה לספר לנו בצד השני. דני פרנקו מבקש מוויטרס להרביץ בהגנה ולקחת ריבאונד בכוח, מסגב לדחוף מהר את הכדור בהתקפה. כדור של סגב. די.ג'יי מקי לוקח לו נקי, ועכשיו כל מתקרב שם בכדור נשאר של חיפה. עצבני על סגב, אני מבין מה... הנה רוס עכשיו, קוז'יקרו מעביר את זה למקי. שלושה אחת כבר יש לו, עכשיו טולברג נצמד אליו. רולנד יורד לפרקט וקם, קוז'יקרו פנוי לגמרי. עשיתי את זה. שחורים בידיים שם בהגנה בחולון, לא משתתפים מהכדורים החוזרים, כדורים פשוטים. עכשיו טולברג. מולו, פגיעת הרגיל בא לחסום. טולברג לוקח את הכדור מרחוק, וזה נכנס לשלוש. טולברג מרגיש שהוא פעם, לוקח על עצמו את המשחק. השחקן הוותיק ביותר כאן, בן 34. יש לו גביע ספורטה עם סיינה, ולפני 7 שנים הוא רוצה גם גביע המדינה. יש לו 36 נקודות על קונטיקט. דורון שפר כבר לפני 14 שנה. עשית שיעורי בית. היה מוזר, אתה יודע, לבוא מסיינה, גביע ספורטה, נאומוסקי, סטפנוב, קבוצה שהלכה שנה אחרי זה ליורוליג, פתאום, בום, מכבי פתח תקווה. זה לא אצל הלוזונים. הנה, לוזון פה. בן דוד, בא לראות אותו. כדור של פורט עכשיו, רולנד שומר עליו. בן דוד, סגל איתו. קוז'יקרו בא לעשות חסימה, בנדה לא מנצל אותה עדיין. בנדה לא במשחק עדיין. 7 שניות לזרוק, קוז'יקרו מוציא את זה לג'פרסון. מרחוק, הכדור בפנים. יש לו את זה, יודע לצאת החוצה, לקחת זריקות מרחוק. אנחנו בשוויון. רוס נצמד לטולברג, ועוד מעט ישרקו לו פאול. עכשיו אורלנד. טולברג, מה זה הזריקה הזאת? יותר מדי. ג'פרסון פוסט טו פוסט. כדור שלו בחוץ, עוד כדור חוזר בהתקפה של קוז'יקרו, וגם נקודות לאיתו. עידו פשוט ענק, יודע איפה לעמוד. רוטסון תכף יחזור כדי לנסות לעזור בכדורים החוזרים. קבוצה של 5-0 של חיפה עם יתרון 13-6 בריבאונד. עכשיו אורלנד. התקפות של חולון קצת תקועות עכשיו, טולברג שוב לוקח זריקה, נחסם על ידי פורט, עבודה נהדרת של פורט בהגנה. בן דוד עכשיו, חולון נראית לא טוב, פרנקו כבר מסמן למזכירות פסק זמן, אבל אולי הוא יחכה קצת עם זה. עבירה של וויטרס. יותר מדי לחץ, עצבים בשתי הקבוצות. יושב ראש ההתאחדות לכדורגל. פסק זמן שלוקח פרנקו, מיד חוזרים. הנה המספרים אלי. כן, מספרים של חולון, המספר הבולט תמיד זה הנקודות במתפרצת, אין ריבאונד, לא מצליחים גם לגרום לחיפה ליותר מדי עיבודים, לא מצליחים לרוץ, ואי אפשר כל הזמן יהיה לסמוך על הקליעות המטורפות האלה של טולברג. אחת חיפה לא רק שהביאה איזה בונוס מהמתפרצת, מספר העיבודים קיזזה היום, והנתון המשמעותי ביותר שלא מופיע בסשן הזה זה 7 כדורים חוזרים בהתקפה שנותנים לה עד עכשיו 9 נקודות. דיווחים, אורי, מה אתה שומע? דני פרנקו לא מרוצה מוויטרס והוא עושה לקבוצה שלו בעיקר תרגילי הגנה. אפרת שלך? כן, אשכנזי מבקש מכל החמישייה שלו אגרסיביות במיוחד בריבאונד, בהתקפה הוא מבקש לשחק פנימה. חולון חוזרת עם קוקיה, סגב, רוטסון, אורלנד וטולברג, חיפה עם בן דוד, רוס, קוז'יקרו, ג'פרסון ופורט.
זה קצת מוזר מבחינתו של פרנקו עם 4 ישראלים. אני בעד כמה שיותר ישראלים על המגרש. לא ראינו מצב עמית שפלורס, אבל כנראה עם 2 עבירות, בגלל זה פרנקו שומר עליו. פלורס וטולברג יכולים ביחד לגרום לאיזושהי בעיה בהגנה של חיפה. קורת מכניס את זה. עבירה של קוקיה שמבקש אופנסיב, לא מקבל. השנייה של אורי. אתה רואה אבל איך חיפה משחקת נכון, ממושמע בהתקפה, כדור נכנס פנימה, הולכים על הגבוהים, קודם כל יורד למטה, יחושיט שם את רגל שמאל. בנדה יכניס את זה. עוד מעט פלורס יחזור, ושיקרו עכשיו. מסתכל לפרוטסון אל הסל. ג'פרסון באמצע, מקבל את זה עכשיו. מול קוקיה, לוקח סיפה ל2 נקודות, לא פוגע, סוגב על הריבה. יש פה את אורלנד, בצד השני ווטסון. סגב מחכה. תראו כמה התקפה של חולון תקועה עכשיו, הנה ווטסון. סגב. איזה כדור. רוס עכשיו. גולדברט מולו, רוס עד הסוף עם נקודות. וחיפה עולה ליתרון 4. כן, רוס זה שחקן שמתאים לו יותר מתפרצת, יותר, זה לא התקפות מסודרות. עכשיו טולברג. עוד איבוד כדור אחד. קורת צריך להריץ את רוס, יש לו גם את ג'פרסון. הכדור הספציפי וגם עבירה. איזה סל וירטואוזי של רוס, שמקפיץ כאן 5,000 ירוקים בהיכל נוקיה. אידו קוז'יקרו עושה פשוט עבודה, אנחנו לא רואים כאן, החטיפה התחילה למעשה מהעזרה של קוז'יקרו. חיפה בהרכב הזה, חטיפות, צריכה יותר לרוץ, להביא נקודות קלות. רוס על קו העונשין. שחקן שהגיע מגבעת שמואל כדי להוריד לחץ ממקי. אפילו על הריבאונד של העונשין הזה אתה רואה את קוז'יקרו שם חולון לא מצליחה לייצר לעצמה זריקות נופות. תרגילים לא הולכים עד הסוף. הנה בא עוד זריקה של טולברג. אבל זה לא כדורסל, השאלת מתי, עד מתי טולברג, חולון לא משחק איתו. אבל אין לך הרבה דברים אחרים להביא, עמית, אתה עושה פיק אנד רולים הנמוכים, הגבוהים, 2 שחקנים של חיפה הולכים על טולברג, על פלורס, עכשיו הנה חולון עברה ל-1-3-1, בוא נראה אם זה יעזור לה. רוס עכשיו, נעביר את זה לבן דוד, פנוי לגמרי ל3, זה לא נהריה שיש שם איסוס בקלעים מבחוץ, חיפה היא קבוצה של 38% מהשלוש, עוד מעט אולי גם מזרחי יחזור. טולברג, הנה אורלנד. מדברים על שלשות, זה האיש של חולון בתחום הזה, לוקח של זריקה מ2, אני לא בכיוון. סיילס חוזר במקום ג'פרסון. קורת מקבל מרוס. קוז'יקרו, רוס. הנה בן דוד לוקח עוד שלושה אחת. וגם זה נכנס! מה אמרת על בן דוד? שהוא לא במשחק? חולון החזירה אותו למשחק, אזורית, גם עכשיו אזורית 2 מלפנים ו3 מאחור, כאשר עוזבים את שחקני החוץ של חיפה. מכבי חיפה ביתרון C של 9 נקודות, 33-24, 5 דקות להפסקה. רק כדור יעילה, אף אחד פה לא יוצא, החיכוי פה בין שני השחקנים לא עבד טוב. וגם מזל קצת, לא יכול להזיק. וושינגטון תכף יחזור.
ברבע הזה, 15-6 לחיפה, אחרי שוויון 18 ברבע הראשון. עבירה על קוקיה של ג'פרסון. בסך הכל חיפה, אתה רואה כמה חולון לא מעמיסה, חיפה עבירה שנייה קבוצתית, 10 שניות. לא יודע למה הוא הצליף אותו, כי רוס היה טוב עד עכשיו. מה הפאולים של רוס? עבירה שנייה, בסדר. כדור של פלורס. חולון חייבת להגיב מהר לפני שהמשחק יברח לה בשלב מוקדם מאוד במשחק. הנה נקודות של פלורס. ראינו עכשיו תרגיל דאבל אלבו, ביג אנד רול, חסימה משני הצדדים. פלורס בחר ללכת ימינה. העזרה של הגבוהים של חיפה, שקוז'יגרו לא נמצא, היא פחות טובה. פורט עכשיו מעביר את זה לבן דוד, האיש החם של חיפה. הנה מקי, לא לוקח את זה. מעביר לצד השני. בן דוד ממהר לסייס. עינת כדור פשוט נהדרת של חיפה. פשוט נהדרת. וזה נגמר עם עוד שלושה אחת של פורט. 5-7-3 אצל החיפאים. הזריקות יחסית נוחות, מגיעות אחרי הנעת כדור בניגוד לזריקות של חולון. עבירה נגד מקי. פסק זמן של פרנקו, השאלה, פרנקו חוזר אחרי הפסק זמן עם אותה אזורית, מה שהוא לא עשה בחצי הזמן. פסק זמן גם אצלנו. מיד אחרי הגמר מדינה במיל. אלי, מכבי חיפה פתחה עם 0 מ-2-3, מאז רק רשת. בואו נשמע את אבי אשכנזי, אפרת. Also, if it's a switch or if you are lead, Tolbert take shots from 9 meters. Flores and Tolbert, okay? Stop the ball! They're looking to drive! You gotta stop the ball! Everybody taking it! Okay, be aggressive on both of them and the big guy help! Guys, anyway, we back against fast break again and again, I tell you! Don't let them run! Second, everybody to the rebound and cut their head! No easy fucking basket on us! טוב, מה שאשכנזי עדיין, ההתקפה שלו זורמת נהדר, גם הוא לא האמין שהוא יקלה 5 מ-5 מה-3 בדקות האחרונות. מתמקד בעיקר בהגנה, ביג ההל, לא בן גיי זה המשנה שהם עורכים. ביג ההל זה שהוא רוצה עזרה יותר גדולה של הגבוהים, לחדירות של פלורס או טולברט, וכמובן לעצור מתפרצות שעד עכשיו חיפה, אתה יודע מה, אין מתפרצות לכל, אז אין מה לעצור. אורי דווח לנו. כן, פרנקו עצבני, מה זה עצבני? הוא חוטף את המיקרופון של שדר את הגבים של כל ישראל והוא צועק על השחקנים שלו, ואחרי זה הוא מבקש מהם את הכדור לטולברט ואומר להם הוא היחידי שהגיע היום למשחק. רמת הכנסה זה לחטוף את המיקרופון. כדור של טולברט. 10 נקודות יש לו עד עכשיו. פלורס עם 7. הנה וושינגטון. הולך קשה וקולע. יש גם עבירה. סוף סוף לחולון יש עוד שחקן שיכול לייצר משהו מכדרור. עד עכשיו קצת טולברט, פלורס. עכשיו גם וושינגטון שבא מאחור. וושינגטון מקפיא את הבונוס. מקי. חולון עדיין באזורית, הפעם ב-1-3-1. מזרח יחזור. אבל זה בלי טרפים בפינות, בלי לחץ בפינות. מה שחיפה בניחות המעניינה הכדור. שאתה לוקח את זה. מריץ מהר מאוד את פלורס, צריך לחכות לעזרה, מנסה לבד, וזה מה שקורה. טעות של פלורס, תחכה. 3 שחקנים מולך, רגע. מקי. לאף כדור מצוינת, שוב בן דוד, גם זה נכנס! עמיל בן דוד ששיחק בחולון לפני 9 שנים, תופר אותה. 11 הפרש. עבירה על פלורס. עבירה מיותרת.
נהדרת של מקי, כל ההתחזויות האלה, הנפילות, זה לא מה שיעשה על פתאום רושם. מזרחי במקום פורט. במשחק הזה, זה קצת מזכיר את מה שקרה ברמת גן לחולון לפני שבועיים. עבר לאזורית, פתאום חגיגת שלשות אז של כרמל עולי. ההפרש עד ההפסקה כדי להישאר כאן במשחק. כדור של בן דוד. רוטסון שומר על סיילס, מצליח לחטוף את הכדור, חוזר לבן דוד, שוב סיילס, החוקיה יוצא אליו. עבודה טובה של חולון בהגנה בהתקפה הזאת של חיפה. פלורס מבחוץ, הכדור טוב. חולון מורידה ל7, היה 11. 11 לפלורס כבר, קולברט עם 10. עכשיו הקהל של חולון נכנס כאן למשחק, מזרחי. בנדה רוצה מסירה, רוס מקבל את הכדור. מזרחי. שייך זריקה וקולע. זה הצד ההפוך של מזרחי, הלך ימינה, אבל אף אחד בחולון אפילו לא קרא לשים עליו יד. וושינגטון עכשיו מחליק שם, כדור חוזר לווטסון, מאבד את זה. ג'פרסון. זה זריקות חיפה מעבר ל4. השנייה של דבון ג'פרסון, הקהל הירוק לא אוהב את זה. עם ווטסון על הקו, אני לא בטוח שפרנקולה רוצה כדור מהצד. סוף סוף, אתה יודע מה? ריבאונד התקפה ראשון של חולון במשחק. ווטסון השריד היחיד של חולון בקבוצת האליפות. כדור שני לווטסון. בוא נגזים, צריך לדפוק לו את הראש, כן, כדור. חולון עם 5-9 מהקו וחיפה עם 3-7, אחוזים רעים מאוד לשתי הקבוצות. כל דוקו מנסים ללחוץ על בנדה. יונק קוג'יקר הוא מוציא את זה החוצה, בן דוד להתקפה מסודרת, עוד 10 שניות לזרום. חטיפה בעבירה של סיילס, השנייה של סיילס. הייתה הצגה גם של ווטסון שהוסיף קצת. כן, מפריע לו הצגה קצת, אבל אתה רואה שחולון עוברת ללחוץ, עוברת לשמור יותר חזק, התוצאות בהתאם. מיד חוזרים. בפרק. שמעת אשכנזי. Okay? Now don't make the sense. Don't make the sense. In the defense, they take the loose ball. What was it? Take the loose ball. Let's go. טוב, היה קשה להבין, נשמע דיווחים, אפרת מתחילים איתך.
כן, אז אבי אשכנזי רוצה לרדת למחצית עם ההפרש הכי גבוה שאפשר. הוא מבקש מהשחקנים שלו להיות יותר מרוכזים ושיקחו את הלוזבולס. אורי שלם, ספר לנו. ומנגד פרנקו מבקש לנגוס כמה שאפשר בהפרש עד המחצית, כדורים לטולברט או פלורס. טוב, מבחינתו של אשכנזי הוא חייב, אתה יודע, לצאת מהמלכודות שחולון תופרת לו באישית. גם הטאפ סייד בצד שמאל, מה שהם עשו עכשיו לעמית בן דוד, הוביל אותו למלכודת, ועל זה דיברנו גם בפתיחה. ככל שהיתרון של הישראלים, של חיפה על חולון יהיה גדול, ככה חיפה תוביל ולמעשה גם תנצח במשחק הזה. אבל מבחינתו עוד פעם, המלכודות, לצאת מהמלכודות, אולי לבוא, עמית בן דוד צריך לבוא מצד ימין או מצד שמאל, ומצד שני חייבת להיות חסימות בשביל משה מזרחי. חייבים לשחק על היכולת קליעה שלו או על אופציית חדירה אחרי זה. שתיים מחמש לווטסון מהקו. 5 מ-10 לחולון. שים לב, הוא בונה את הזריקת עונשין מאחורי כמה שלוש. למה הייתי מוותר לווטסון שיתחיל מקדימה, כבר היינו הולך כבר אחורה. נס! ההפרש 7. בן דוד. יש לו 9 נקודות, 3 מ-4 ל-3. חולון יש פאול לתת. מזרחי עכשיו. הנה בנדה. 10 להתקפה. בן דוד לא זורק הפעם, מעביר את זה למזרחי, רוס בפינה. בן דוד מקבל, לוקח את זה, הפעם לא פוגע, כדור חוזר של חוקיה ממהר לפלורס. עוד דקה אחת. רוטסון באמצע. פלורס מבקש חסימה, שרוצים לבוא לחסום לו פיק אנד רול. עבר להרכב בלי גבוהים למעשה, רק בג'יקארו. עוד 7 לישון ההתקפה. טולברט רואה את השעון, עושה את הכניסה, אין לו נקודות. כדור בידיים של קוז'יקארו. רוטסון לא מוותר שם על הכדור, אבל עושה עבירה. תענוג לראות את המלחמה של קריס רוטסון. הוא נשמה. איפה הוא לא עבר, אורוגוואי, פינלנד, כאן דייגו, כן. היינו בנבחרת, גם כשהוא לא שיחק, תמיד עוד טבעת למה, חבר טוב מאוד של קוז'יקארו. קוז'יקארו אתמול במסיבת העיתונאים שהיינו אמר, אם חס וחלילה נפסיד את הגביע הזה, לפחות אני אפסיד אותו לחבר באמת טוב, הם יתחבקו, יתנשקו, באמת, אין דם רע בין המועדונים האלה, בין הקבוצות האלה, אין סיבה גם. הרבה מאוד שחקנים כאן, חברים טובים מחוץ למגרש, המאמנים ביחסים מצוינים. עד עכשיו הקהל כאן ספורטיבי מאוד, אנחנו נהנים. עוד חצי דקה. בן דוד. 10 לזרוק, פורט מנסה להכניס את זה לקוז'יקארו. נראה לא טובה. בוט כדור של עידו. 15 שניות לרבע הזה. פרנקו ממהר להחזיר את פלורס כדי לנסות לייצר עוד סל אחד לפני ההפסקה. גם אורלנד ייכנס, אופציה לזרוק מבחוץ. אשכנזי לא רצה פאול שלישי של סיילס או של ג'פרסון, אז הוא נתקע עם ההרכב הזה שהתקפית, ראית, לא ייצר כלום בשתי דקות האלה. כדור של פלורס לעוד 10 שניות מעכשיו. בן דוד שומר עליו, עוד 7. פלורס מוריד את זה לווטסון, יש כאן עבירה. סוף סוף אתה רואה גם בבין שניים שהגבוה של חולון פותח אם זה ווטסון ומפעילים אותו גם. שים לב, שני שחקנים, קוז'יקארו קופץ החוצה, מזרחי ברוטציה של ההגנה לא הגיע בזמן ולא הייתה לו ברירה לסגור את ווטסון בפאול. מסתמך על זה שווטסון אולי מפתיע אחד. יש משהו בית אשכנזי, פרנקו לא נותן להכניס מיקרופון, אפרת. בי.ג'יי, לא. With the same five. After the shot, just the ball quick to Benda Rooney. You push it to Stuttgart, take a look if Moshe do. We have 3 seconds, it's enough time to create open shot. First, Moxina get the rebound. Quote all a rebound. Second, after the rebound, or it's a basket, push it. Okay?
תשמע, יש בעיה למאמן במצב כזה. מצד אחד אתה רוצה לתכנן את ההתקפה לשלוש שניות, מצד שני אתה צריך, ואתה רוצה לשחק אולי עם הרכב נמוך, עם 5 קלעים, עם 4 קלעים, אבל מצד שני אתה צריך ריבאונד. בווטסון אתה לא סומך סמוך ובטוח שיעשה פה 2-2. אורי שלב, ספר לנו מה קורה אצל פרנקו. דני פרנקו רוצה למנוע את הסל של חיפה בכל סיטואציה, אפילו במחיר של עבירה. לא, מה זה מחיר של עבירה? אבל תהיה זריקות, הוא over the limit, הוא 4 עבירות קבוצתיות. זה היה עבירה שהשופטים לא יראו. שגב מחכה על ספסל המחליפים. ווטסון על הקו. 3 מ-6. פרנקו ינסה לעכב עם חילוף. זה היה אירוע די נדיר, ראיתם עכשיו? ווטסון קולע פעמיים מהקו. גם פה יש בעייתיות, 3 שניות תמיד. אתה רוצה לתת כדור ארוך, אבל אתה מסתכל שאף אחד לא יפגע בכדור. נכון, אז הכדור חוזר לחולון מאותו קו. הנה מזרחי, עכשיו מקי. מה? איזה זריקה! יש עבירה! זה טמטום. יש עבירה על מקי ל3 זריקות. עבירה של וויטרס, איזה עבירה טיפשית. בואו נראה את זה. עזוב אותו פה, מה אתה נכנס לו לקליעה בכלל? וויטרס. כזה. כדור ראשון למקי. בפנים. אני פרנקו לא מבין כאן לידינו אלי מאיפה זה בא לו. זה היה צריך להכניס את וויטרס אולי. וויטרס לא בא למשחק עוד. מקי קולע 3 פעמים, מהלך חשוב מאוד, ממש לקראת ההפסקה ובסיום המחצית הראשונה. 44, מכבי חיפה, הפועל חולון 36, מיד חוזרים לסכם. אנחנו בנוקיה בהפסקה, 44-36 לזכותה של מכבי חיפה. אלי, חולון מובילה ב4, חיפה הפכה, מובילה ב11, בסופו של דבר 8, חיפה משחקת הרבה יותר טוב, אין מה לעשות, היא קבוצה יותר טובה. נכון, הפועל חולון. הרבה יותר טוב. גם הסלים של חולון מאוד מאוד קשים. נכון, ויש משמעת טקטית בחיפה, הלכו פנימה, הביאו משם נקודות, הלכו לריבאונד התקפה, וכשחולון עברה לאזורית ראית שחיפה יודעת בדיוק איך לשחק נגד אזורית. כמובן, אחוזי קליעה משחקים לטובתה, 6 מ-9 מה-3, גם אבי אשכנזי לא חלם שבמחצית הוא יגיע לכאלה אחוזי קליעה מ-3, ריבאונד התקפה יתרון עצום. חולון גם לא מצליחה להביא את חיפה למספיק עיבודי כדור, כי היא לא לחצה באזורית, לא היה לה את היתרון לחולון, היא קיוותה שחיפה תחטיא, וגם היא לא חטפה כדורים, וגם היא לא גרמה למספיק עיבודי כדור בשביל לרוץ, ובגלל זה ההפרש הוא לא גבוה, ההפרש הזה זה 2-3 דקות טובות של חולון, והעסק יכול להתהפך. זו בדיוק השאלה, האם חולון מסוגלת מבחינה מקצועית, האם יש לה את הכלים לסגור הפרש של 8, כמו שאמרת, זה לא הרבה, אבל זה 8 מול קבוצה שהיא יותר טובה ממך. זה דרך ההגנה, דרך חטיפות כדור ודרך להבליט את הכוח של חולון, את טולברט, את פלורס ודרון וושינגטון, שגם צריך לבוא ולהיכנס ולבוא לידי ביטוי. הסיפור של הרבע השני, השלשות, 5 מ-6 למכבי חיפה מ-3. 26 נקודות לחיפה ברבע אחד, רבע עצום מבחינתה, אם זה בי.ג'יי מקי עם שלשה כזאת, עם בן דוד שהידים פה את כולם עם 3 שלשות. בואו נקווה שהמשחק הזה ימשיך, בינתיים אנחנו נהנים, יהיה אחלה כדורסל גם בהמשך. אוקיי, אז אנחנו כאן בהפסקה יוצאים לתשדירים מירושלים, ומיד לאחר מכן נהיה בעמדת השידור השנייה שלנו כאן בהיכל נוקיה עם בוני גינסבורג וארז אדלשטיין. עוד מעט חוזרים, אל תלכו לשום מקום. חיפה, אז מה חיפה? שוב ערב טוב לכם מהיכל נוקיה, גמר גביע המדינה. הפועל חולון בפיגור 44-36, אם תרצו, חיפה היא זו שמוליכה בהפרש של 8 נקודות. ארז, אתה יודע, גם הירידה למחצית, בין 5 לבין 8, הפער הוא מהותי. כן, יש הבדל גדול, כי היה איזשהו מומנטום של חולון, הם חזרו מ-10, מ-11 ל-5, ואז אתה יורד בתחושה יותר טובה. הם עשו פאול לא מחויב המציאות, של חוסר ריכוז, של חוסר ניסיון, של עמידה לא נכונה. בי.ג'יי מקי קלע את 3 הקליעות, 8, זה מאוד מאוד משמעותי, בייחוד נגד קבוצה כמו חיפה, שלא נותנת לך יותר מדי הזדמנויות.
דיברת על, כשאנחנו ישבנו כאן, דיברת על שני שחקנים, אחד מהם הוא בן דוד. בן דוד פתח את המשחק לא טוב, אבל בסופו של דבר הוא זה שגרם לכך שהפער של חיפה גדל והגיע למספר משמעותי. זה מה שנקרא הפוך על הפוך. חולון לחצו את עמית בן דוד בהתחלה, הוא ניסה להיכנס למשחק בכוח, דווקא כשחולון עברו לאזורית השתחרר אצלו המטען, למרות שהוא עושה גם עבודה טובה בהגנה, הוא דפק 3-4 שלשות ישר בלי להניד עפף מכל עמדה, הוא גם עבר על הבייסליין, הוא גם קלה בחצי מרחק והוא נתן מרווח ביטחון למכבי חיפה. לעמית יש את זה, עמית היה סקנד גארד בגילאים צעירים, בשנים של הליגה הראשונה הוא עבר הסבה לעמדת הרכז, הוא שחקן מאוד אתלט שיכול לשחק בשתי עמדות ואנחנו רואים את זה היום. עוד שחקן שבולט לפחות באופנסיב ריבאונד זה קוז'יקרו שעושה עבודה מצוינת. לעידו זה אחד מלחמי הלחם חוק אצלו, עידו יודע איפה לעמוד, אתה יכול לסגור לריבאונד, לתרגל את זה כל האימון, עידו תמיד יעמוד שם עם מיקום מצוין וידע מה לעשות. עוד פעם, תרגילים לא מנצחים משחקי כדורסל, מה שמנצח משחקי כדורסל זה אופנסיב ריבאונד, פאסט ברייק והקליעות משלוש, וזה היתרון שנתן למכבי חיפה את המשחק. חולון היו בכמה רגעים גם בהרכב לא טוב עם ווטסון, קוקיה, אורלנד וסגב. אורלנד לא הגיע למצב קליעה, גור פורט עשה עליו הגנה מדהימה, בכלל חיפה יותר בשלים, אבי אשכנזי מנהל את המשחק מצוין, הוא מחליף שחקנים, פעם בי.ג'יי מקי ורוס מנהלים את המשחק, פעם עמית בן דוד, פעם שני זרים בפנים, פעם עידו קוז'יקרו איתם, הוא שומר על הטריות שלהם, הם באו, אני לא אוהב את המילה הזאת, היא תוכנית משחק, אבל הם יודעים מה הם רוצים לעשות בינתיים. אז תשמע, בואו נראה את המספרים, את הנתונים, את הסטטיסטיקה, מיד היא תעלה ואנחנו נראה את הפילוח. אז אחוזי הקליעה 4 מ-8, זה אחוזי הקליעה של חולון, אנחנו רואים מחוץ לקשת. תראה, חולון יציבים, אתה רואה גם מחוץ ב-3, 4 מ-8, בטווח של ה-2, 4 מ-9, בתוך הצבע, 4 מ-8. לחולון אין משחק פנים. לא וויטרס, לא קוקיה ולא ווטסון, הם שחקני פנים שאתה יכול לתת להם את הכדור. הם מנצלים הרבה מצבים שהלחץ הולך על פלורס ועל טולברט, והם משתחלים ומקבלים את הכדור. מצד שני, כשאנחנו רואים את אחוזי הקליעה של חיפה, אנחנו רואים 6 שלשות מ-9 ניסיונות. אז הוא שאמרתי, אתה רואה, השלשות מאוד מאוד קריטיות להפרש, לחולון יש... זאת אומרת, השלשות של חולון, ה-6 מ-9 מאוד מאוד משמעותיות, הם באו בקטע של מומנטום, האופנסיב ריבאונד, הסלים מתחת הסל של קוז'יקרו וסלס, מאוד משמעותיים, ודווקא ב-in between game, בחצי מרחק הזה, האחוזים שלהם 1 מ-9, אבל חולון לא זרקו מספיק לסל. הם לא מצליחים לחטוף כדורים כי חיפה לא מאבדים אותו. חיפה הקבוצה שמאבדת הכי הרבה כדורים בליגה, היום היא לא מאבדת אותו, לא מאבדת את הכדורים. הם לא מצליחים ליצור לעצמם סלים קלים. חיפה מצליחים להביא אותם לחצי מגרש, ואני אומר לך עוד, אם חיפה יתרכזו בהגנה עוד יותר על טולברט, בטרפים, יפתיעו אותו, לא יתנו לו להתרגל למשחק, ההפרש יצמח. אז תראה, אנחנו רואים ברקע את השחקנים כבר מתחננים לקראת המחצית השנייה, והשאלה, אחרי כל הנתונים שראינו, ואחרי כל מה שאמרת, איזה סיכוי יש באמת לחולון, כשאין להם משחק עומק, הם לא יכולים לעשות שינויים מהותיים, מה הסיכוי שלהם במשחק הזה? קודם כל, למרות כל הדברים שאמרת ואמרנו, חולון הגיעו לגמר וחולון עושים עונה יפה למרות שהם לא יציבים. היו להם 2 הפסדי ליגה מיותרים למכבי רמת גן ולגבעת שמואל בבית. שאר התוצאות שלהם סבירות, הם קבוצה אבל לא יציבה. אבל תראה, 8 הפרש זה כלום בכדורסל. כדורסל זה משחק של מומנטום. גם שהמשחק הוא משחק הגנה וגם שהסקור הוא יחסית נמוך. כן, כי כדורסל זה משחק של מומנטום. מספיק שמומנטום מתהפך, אבל קשה לי להאמין כי חיפה רוצים לעשות, הם מאוד בשלים, הם מאוד מאורגנים. חולון צריכים לעשות שינוי קיצוני במשחק ההגנה שלהם, כי חיפה היום עומדים על 44, זה מעל הסקור שלהם, 88 נקודות לחיפה במשחק כזה, זה המון. תראה, אנחנו נכנסים למחצית השנייה, וכפי שאתה אומר, דברים יכולים להשתנות. חיפה מפתיעים אותי, אוקיי, אני לא מומחה לכדורסל כפי שאתה מומחה, אבל חיפה באו למשחק עם רמת מוכנות, דיברת על אבי אשכנזי, והשאלה היא, האם התוצאה מדרבנת אותם להמשיך ולשמור על רמת ריכוז כל כך גבוהה? בוודאי, ברור לי שעכשיו, קודם כל חיפה יצאו מהר מחדר הלבשה, וזה משדר המון רוגע. אנשים יודעים מה לעשות, הם קיבלו את המילים הטובות, את הכיוון, פתיחת הרבע השלישי מאוד מאוד משמעותית. אם חיפה יצליחו לברוח ל-10, 12, 14, הם יקבלו עוד ביטחון. אם חולון יחזרו למשחק, יהיה לנו פה ערב ארוך. דיברת על אבי אשכנזי שמוציא את הקבוצה שלו מהר למגרש, מה צריך לעשות פרנקו? מה פרנקו אמור לומר לשחקנים שלו בחדר הלבשה? מה עם הסלע? פשוט מה עם הסלע? להיות יותר אגרסיביים, לנסות ולייצר מיני מומנטום, לנסות לעשות 2-3 סלים קלים כדי לערער את הביטחון של מכבי חיפה.
תשמע, אתה יודע, דיברנו על כך שמכבי תל אביב יש לה קבוצת הכדורגל, קבוצת הכדורסל, ויכול להיות שניצחון היום של מכבי חיפה יוביל אותה לאגודה מובילה בספורט הישראלי. עכשיו, מי שמוביל את חיפה אולי לאליפות, יש לחיפה, אם אני לא טועה, 10 אליפויות, אולי לאליפות 11, הוא אלישע לוי, שנמצא כאן עם אפרת מייטליס. אפרת? תודה בוני, אלישע, ערב טוב. ערב טוב. תשמע, קודם כל מגיע לכם שפו, אתם הצלחתם להביא את כל שחקני הקבוצה, והבנתי שגם הוצאתם צו 8 לאוהדים, יש כאן אווירה פנטסטית. לאוהדים אנחנו לא הוצאנו, האוהדים הוציאו לנו, אבל אנחנו לשחקנים. אני חושב שבאמת, אני מקווה מאוד שמכבי חיפה כדורסל היום תעשה היסטוריה. אנחנו פה לעודד, ואני מקווה שזה יעזור. תגיד לי, לעומת מגרשי הכדורגל, איך האווירה כאן? האווירה מצוינת, אני יכול להגיד לך שגם אצלנו, בקריית אליעזר, אווירה די דומה. כשיש הרבה קהל, זה בהחלט עושה את זה. הדבר הכי חשוב זה הקהל, ובאמת צריך לתת היום קרדיט גם לקהל של מכבי חיפה, גם לקהל של חולון, שהאווירה מצוינת. תשמע, אני לא יכולה לשחרר אותך לפני שאני אשאל אתכם על המשחק החשוב שיש לכם ביום שני מול סגנית האלופה, והגרלה שקיבלתם בגביע מול הפועל תל אביב. קודם כל אנחנו עושים הכל לבוא מוכנים למשחק נגד מכבי נתניה. אין ספק שזה יהיה משחק קשה. אנחנו מצידנו נעשה הכל לבוא ולקחת נקודות, ומצד שני על הגביע יש עוד זמן, אבל כשיגיע הזמן אנחנו נבוא מוכנים. אלישע, תודה רבה. בוני, חזרה אליך. תודה רבה, אפרת, בהחלט האווירה פה היא פנטסטית. ארז, לפני שאנחנו מחזירים את השידור לעמית ואלי, שאלה אחת, המשחק הזה יהיה משחק צמוד עד הסוף, או שאתה רואה פה בריחה של חיפה? אני לא מאלה שמאמר ואני לא מאלה שיכול... לקחתי אותך להימור קל, לא מי ינצח. אני לא מאלה שחוזה את העתיד. אם הייתי חוזה את העתיד, אז דברים היו נראים אחרת. אבל עוד פעם, הכל יכול לקרות במשחק כדורסל. אם חיפה ינצחו, וזה ידחוף אותם לכיוון פיינל פור טוב בליגה הישראלית במאי, שיגעון, אם חולון ינצחו, גם להם מגיע לקהל, יופי של אווירה, יופי של כדורסל. מי שיהיה יותר טוב ברבע השלישי רביעי הוא זה שינצח. ארז, תודה בשלב הזה, אנחנו בטוח מאוד נהנים, וגם כבוד הנשיא מר שמעון פרס. אנחנו יוצאים לחסות, ומיד המחצית השנייה, עמית אורסקי ואלי סער. אנחנו שוב איתכם בהיכל נוקיה לקראת פתיחת המחצית השנייה, גמר גביע המדינה ווינר לשנת 2009. חיפה נראית מצוין עם 44 נקודות, הקבוצה של פרנקו רק עם 36, וה-2-3 דקות הראשונות של הרבע השלישי יהיו מאוד מאוד חשובות. או שזה עולה ל-12-14, זה כמובן יכול גם להישאר 8, או שזה עולה ל-12-14 ואנחנו, אתה יודע, עוד מעט מסכמים, או שזה יורד ל-4. זה לא חייב, עמית, אני מזכיר לך, היית פה לפני שנה יחד איתי, אני אזכיר לך איזה הפרש היה בסוף הרבע השלישי, היה 22 הפרש. בואו נחיה את המשחק, מה שנקרא, עד הסוף. חולון ב-2-3 דקות, גם הפרש של דו ספרתי אתה יכול להוריד. ככה, מה שכן מפתיע זה יחסית סקור גבוה. אני לא ציפיתי ל-44 נקודות של חיפה, שיבדק ל-90, וגם חולון, ציפינו למשהו, אתה יודע, משהו כמו 32-30 במחצית. אורי שלו, ספר לנו מה קורה בחולון לקראת הרבע השלישי. דני פרנקו מרגיע את השחקנים שלו ומבקש מהם לחזור לתוכנית המשחק המקורית, ובעיקר לצאת כבר מההלם שלהם. לסיום הוא נותן להם שאגה, המשחק הזה שלנו. אפרת רוצה לספר לנו בצד השני. כן, אז אבי אשכנזי מבקש מהשחקנים שלו להמשיך ולהניע את הכדור בהתקפה ולשחק פנימה. בהגנה הוא מבקש לשים דגש על פלורנס וטוקר, לשים את הפיק אנד רול ולעצור אותה. ואם אורי קוקיה עושה קוסט טו קוסט כזה, אתה יודע מה? הכל פתוח. אורי קוקיה העלה את מכבי חיפה ליגה בעונה שעברה. הכדור עכשיו של רוס, הקהל של חולון ברקע חוזר כאן למשחק. רוס עכשיו, הנה פנדל, לוקח זריקה, לא קולע את זה, שוב אין סגירה בריבאונד, וז'יקרו עידו גדול גדול. הכדורים חוזרים בהתקפה, אני פשוט לא מבין למה השחקנים של חולון לא עולים לריבאונד. ריבאונד זה לא עניין של יום. הבעיה זה שיותר מדי שחקנים עמית יוצאים לזריקה של עמית בן דוד, שני שחקנים קופצים. אז נוצר מצב שווטסון וקוקיה לבד מול 3 שחקנים שם. כדור של קוקיה, וושינגטון עכשיו. אולברט. וושינגטון רוצה מסירה, אולברט זוכר. אולברט עם 12.
הכדור של בן דוד, מזרחי עכשיו. סיילס מחזיר את הכדור למזרחי. רק עם 2 נקודות במחצית הראשונה. קוז'יקרו בא לחזור, מזרחי לא זורק, עבירת תוקף של עידו. שנייה של קוז'יקרו. אשכנזי אבל בטירוף על סיילס, בטירוף, הוא עשה עכשיו כמו ברדוביץ'. הוא הלך לג'פרסון וצרח עליו. מה אתה צריך לעשות שסיילס לא עושה? הוא לא יוצא ותוקף את טולברט, שטולברט מקבל את החסימה. כדור של טולברט. היית נתתי מחמאה גדולה לאשכנזי שהזכר את זה טוב את ברדוביץ' באותו משפט. עוד מעט לקבל טלפון מהטונה. צמוד מאוד על טולברט, פלורס עכשיו. עוד 8 לישון התקפה, שוב התקפה טיפה תקועה, ווטסון דרך האמצע, מסיים את זה עם נקודות. ההפרש יורד ל4. בנדה, טולברט איתו. רוס רוצה כדור, לא מקבל, תמירה טובה של חולון עכשיו, אבל בנדה התחיל להסתבך, והכדור יהיה של חולון. ככה שומרים. 5 שניות, כי סיילס משחק רע מאוד בפתיחת המחצית השנייה. אבי אשכנזי ממהר לקחת פסק זמן, חולון קצת חוזרת למשחק, זה רק 4, עוד מעט חוזרים. כן, אשכנזי לוקח את פסק הזמן הזה, כי הוא מפחד שהמשחק בורח לו. ברוב הפסק הזמן הוא מדבר בעיקר על ההגנה, הוא מבקש מהשחקנים שלו להירגע ולחזור לשמור אגרסיבי. אורי שלך? דני פרנקו מבקש גם בהתקפה לקחת את הריבאונד, הוא מבקש מאורי קוקיה וווטסון תרגילים לשחרור פלורס. תודה. לראשונה מזה 14 שנה, מכבי תל אביב או הפועל ירושלים לא נמצאות בגמר. ולמרות זאת, למעלה מ10,000 צופים כאן בהיכל נוקיה. שווה בשווה, בסופו של דבר, תראו את התמונה הזאת, פשוט יוצא מן הכלל. קהל נפלא הגיע מחיפה, קהל לא פחות נפלא, עשה את הדרך הקצרה מחולון. של טולברט. פלורס עכשיו. הוריד את זה לקוקיה, דרך האמצע עושה נקודות לקוקיה. הרול פלייר שעושה גם נקודות בחולון העונה, השחקן המפתיע יותר בקבוצה, אולי בליגה הזאת. בן דוד. ההפרש רק 2. קוקיה שומר שמה. הנה רוס, חיפה צריכה שר, קוז'יקרו מחפש להכניס כדור פנימה, רואה שהוא לא יכול, פלורס נותן לרוס את המטר, רוס לוקח זריקה, לא קולע אותה, קוקיה כדור חוזר לטולברט. אשכנזי חייב להכניס את בי.ג'יי מקי כי הוא נתקע בלי התקפה. כדור של פלורס, חופר שם עם בן דוד, צריך להוציא החוצה, מעדיף לזרוק, מחטיא את זה, טעות של פלורס. רוס עכשיו מנהר, אף אחד איתו, מנסה לבד, עכשיו מאבד את זה שם. כדור יש של, נשאר אצל רוס. עכשיו טולברט, איזה קרב, איזה כדורסל. פשוט מלחמה. כל הכבוד. 8 ראשונה התקפה, בן דוד ייקח את זה. ל3, לא טוב. וושינגטון כדור חוזר. יש עבירה של קוז'יקרו. שלישית. מי צריך כדורסל איכותי שיש לנו כזה קרב? יש כדורסל טוב, אבל חולון בא אחרת לרבע הזה, היא לוחצת יותר, קוקיה עושה עבודה נהדרת, הוא תוקף גם את הפיק אנד רול, לא נותן לשחקני הפנים, עומד, שומר למעשה אוברפליי, מונע משחקני הפנים של חיפה לקבל את הכדור בפנים, ואז נוצר בלגן, רוס עושה שטויות, עמית בן דוד לוקח כל מיני זריקות, חיפה לא מצליחה להביא נקודות מבפנים, והנה היה 21-4 בישראלים לחיפה לפני כמה דקות שדיברנו, הנה חולון סוגרת גם כאן. הנה טולברט, וושינגטון היה יכול לזרוק, עוד 7 ראשון התקפה, טולברט, לא זורק, לא קולע! טולברט מעלה את חולון ליתרון 47-46. אני שאלתי אותך בהפסקה עם המשחק הזה גמור, איזה גמור, חיפה הובילה 44-36. חולון מובילה עכשיו בנקודה, וושינגטון לוקח את זה, עושה את כל הדרך, וושינגטון צריך להיזהר שם מאחורה, והכדור יהיה של חולון בלי עבירה. וושינגטון חשב שעה לפני על הדן. בדיוק, הוא חשב מה? שכח שתחרות הטבעות הייתה במוצאי שבת ב-NBA. נשמע, הוא היה יכול לקחת שם.
באמת קוקיה, איזו עבודה נהדרת בעזרה שלו מזל שמבחינתו של... פלורס לוקח את זה וגם זה נפרס, מה קורה פה? 50-46 חולון. חולון עם 14-2. 14-2, נכון. מזכיר מאוד את הרבע השלישי מה שהיה עם נהריה, אבל הנה קוקיה עם עבירה שלישית. שנייה או שלישית? שלישית, בלוח שם השמאלי, שלישית. מקי, פלורס שומר עליו. הנה ג'פרסון, סיימס רוצה מסירה, חיפה לא משתפת אותו מספיק בהתקפה. הנה מקי נתקע, מוציא את זה למזרחי, לשלוש, הכדור שלו לא בכיוון, ג'פרסון לוקח את זה מתחת לסל, יש עבירה, אין נקודות. עבירה של ווטסון ושוב, נחזור על זה, הריבאונד של חולון בהגנה. בסדר, אבל חולון שומרת טוב, מכריחה את חיפה, לא נותנת לחיפה לחדור עד הטבעת. שלישית. בסדר, לא נותנת לחיפה לשחק פנימה, וושינגטון יצא פה, ואמרתי לך, הכדורים שנזרקים מצד אחד, זה אתה אומר גם בקצ"ל. כדורים שנזרקים מצד אחד, יש עניין של פלייסינג, על זה קווין מגי עשה את הקריירה שלו בריבאונד. אתה יודע איפה הכדור יתפוס פחות או יותר. כדור שני. נכנס. כדור של פלורס. האיש החם של חולון. גולדברג מקבל את זה עכשיו. קוקיה פנוי, כבר לא. הנה וושינגטון עכשיו מבחוץ. לא טוב. כדור של חולון. עכשיו הבלבול הוא דווקא בהגנה של חיפה. כדור של קוקיה. צריך לתת לטולברט לעשות סדר. וושינגטון מקבל את זה. על וושינגטון, שלישית של מזרחי. יכול להיות שאשכנזי כדי לעצור את ההתלהבות של חולון, וגם בגלל בעיית הפאולים שמתחילה להיות על ידי השחקנים הישראלים, על זה ארז דיבר עוד בחמשוש, על הבעיה עם חוק רוסי, 2-3 דקות אזורי, קצת לשנות, קצת אתה יודע להוציא את חולון פה מהעיבוד. כדור של פלורס. הוא יזרוק. הוא קולע, רות פלורס. עולה כבר ל-17 נקודות, 4 מ-4 ל-3. חולון מובילה ב-6. בנדה עכשיו עם הכדור. מקבל את זה מקי, פלורס שומר עליו. חסימה הייתה שם של ג'פרסון. הנה הזריקה, אין נקודות, וזה נכנס. איזה סל של ג'פרסון. חיפה לא עשתה נקודה מפתיחת המחצית השנייה בסל רגיל. 5 נקודות באופן ריבאונד. עבירה של פורט על וושינגטון מתחת לסל. רביעית קבוצתית. פלורס וטולברט צולפים ככה ששומרים עליהם אישית, אולי באזורית הם לא יקלעו, תשמע, אתה... איזה עיבוד כדור טיפשי עכשיו שם של ווטסון, לא היה לו למי למסור, זרק את הכדור על הרגל של קוקיה. כדור של בן דוד עכשיו. ברקע הקהל הנפלא של חיפה. איזה קהל מכבי חיפה הביאה לכאן הערב. פורט. הנה סיילס, מעביר את הכדור למקי. סיילס בא לחסום, מקי לא זורק, סיילס פנוי עכשיו, קוקיה יוצא אליו. הנה סיילס. עוד 4 לזרוק. פורט. לא רואה את השעון בכלל. הזמן נגמר. הגנה טובה של חולון ברבע הזה. סיילס פשוט רדום, אני לא מבין מה קרה לו מאז פתיחת המחצית השנייה. חיפה כבר עם 6 עיבודים, אני לא טועה, 6 עיבודים ברבע הזה. זה כבר מראה לך, זה חולון האמיתי, שגורמת להרבה עיבודי כדור, שלוחצת קצת.
אם אודי ששון הוריד שם את הז'קט. בחולון שאומרים יש כסף בז'קט. שאלה... להבדיל מחגיגות האליפות אם הוא הערב יפתח פארטי. רגע, איזה אליפות, איזה גביע. היה, אבל לא פתח את הפארק. הנה טולדו בזריקה קשה, לא טובה, כדור חוזר אליו. דורך על הקו, זה מה שהוא עושה. גם הנשיא שמעון פרס נהנה כאן ממשחק כדורסל, גם איכותי, אתה יודע מה? משחק טוב, קודם אמרתי משחק לא משהו, משחק טוב, בוודאי משחק מרתק, מעניין, הכל פתוח. כן, כן. הנה פה רד. בן דוד עכשיו מכניס את הכדור הזה לסיילס, תקיעה, נותן לו לזרוק, סיילס מחטיא, וושינגטון כדור חוזר. צריך להיזהר מבן דוד. גולדברג. לא רגוע כשהכדור אצל וושינגטון, הוא לא יודע מה הולך להגיע. הנה טולברג. וושינגטון, שם שם, שוב וושינגטון. שם את הכדור. סופסל לחולון מריבאונד התקפה. ההפרש 6. בנדה. מקי. מעביר את זה לפורט. בן דוד. עוד מעט אורלנד ייכנס בחולון. ג'פרסון מבחוץ. לא טוב, קוקייה כדור חזר לטולברג. לא יאמן, חיפה יצא פשוט לתוכנית המשחק שלה. כדור של פלורס, אל תגידי שהוא ייקח גם את זה. הוא מוריד את הכדור שם לווטסון, זה הולך לאיבוד. אשכנזי מכניס עכשיו את קוז'יקרו עם חולון שומרת אזורית. לא ראית משחק בין גבוהים בין ג'פרסון לסיילס. ג'פרסון במובן, בחולון יוצא קריס ווטסון, נכנס יהוא אורלנד. שאני הייתי עכשיו מוציא את סיילס. ברבע הזה 19-5 לחולון. כי עכשיו ג'פרסון עובר לשחק בעמדה מספר 4. עכשיו אורלנד שומר על בן דוד. רוס עם הכדור. בנדה. עוד 7 לזרוק. קוז'יקרו בא לחסום מקוקייה, משאיר אותו עכשיו לבד. רוס לא לוקח את זה עכשיו בשתי נקודות. קצר מדי. הכדור חי. קוז'יקרו עולה שם. איזו מלחמה. והכדור יהיה של חולון. כן. כבר אמרתי שאני נהנה מהקרב הזה. לא משנה איך זה ייגמר, זה לא משנה לנו בכלל. דקה 37 לסיום הרבע. 6 לחולון. כן, נכון. זה הטעות של אשכנזי. קוז'יקרו עם חיוך של תסכול. הייתה פה טעות, אמרתי לך, וושינגטון בעמדה מספר 4, אין לו שומר, לא קוז'יקרו, לא סיילס יכולים להתמודד עם האתלטיות שלו. במקום זה ג'פרסון היה צריך להישאר וסיילס היה צריך לצאת. וושינגטון עם 2 מ-3 מהקו. עכשיו מזרחי עובר לעמדה מספר 4. צריכה לעשות זה קצת יותר ריווח של המשחק. יש לה את האפשרות עכשיו עם מזרחי בעמדה מספר 4 וסייל צריך לחזור לעמדות שלו בפנים. כדור שני לדיירון וושינגטון. עוד חזק מדי. פעמיים. כמו ג'פרסון, אמרתי לך, איזה נאמר למצ'אפ. בנדה. מקי. הנה מזרחי, נותן את זה לסיילס, הכדור הזה בחוץ, אבל יש עבירה של קולטר. דיטון נותן הערב הרבה יתרון להתקפה. אני לא הייתי פה שורק כלום.
הכל, אבל הטענה היא שכביכול טולברט נכנס מה שנקרא לצילינדר, תוך הידיים של הזריקה של סייס. סיילס פעם ראשונה ערב על קו העונשין, יש לו 8 נקודות, 8 כדורים חוזרים. ניצים. כדור שני. מדייק. חיפה עולה מ-64% מהקו, קולון עם 53, ויכול מאוד להיות שבסופו של דבר המשחק הזה יוכרע מקו העונשין. טולברט. וושינגטון עכשיו. הוריד את זה לווטסון, כדור של מזרחי. 40 שניות לסיום הרבע השלישי. הנה סיילס, טולברט בא שם את היד ועושה עבירה. אין עדיין צריכות עבירה רביעית קבוצתית. אבל מי שקצת לא יודע, צריך להרגיע את וושינגטון שכמו ביינום, אתה יודע, הוא חושב באוויר. קודם עולה ואחרי זה חושב. ברקו מזעיק את וויטרס. נוציא אולי את ווטסון עם השלוש עבירות שלו עכשיו. כדור של בן דוד מעביר אותו לסיילס. הנה רוס. סיילס. מזרחי לוקח את זה. לא פוגע, טולברט. מזרחי לא במשחק עם 2 נקודות. 1 מ-4 מהשדה. כדור אחרון ברבע הזה של חולון. פלורס. קח את זה על עצמו, זה או פלורס או טולברט. 10. לחץ טוב של רוס על פלורס. הנה הכניסה של פלורס, נותן את זה לווטסון, עושים כאן עבירה. עוד שנייה ו7 עשיריות. הרבע עדיין לא הסתיים, חיפה יכולה לנסות לעשות סל מהיר. לתת כל המגרש שם למזרחי. הנה בן דוד עכשיו, זורק את זה. כדור בחוץ, הרבע מסתיים. 55 חולון, 51 חיפה. עוד מעט חוזרים לרבע האחרון שיכריע מי תיקח את גביע המדינה ווינר לשנת 2009. שוב איתכם לקראת הרבע האחרון, 55 חולון, 51 חיפה. ויד נוכל לראות גם את המספרים שעשו את הרבע השלישי, אבל לפני זה המצ'אפ שאתה בחרת לפני המשחק, טולברט מול בן דוד שנרגע ברבע הזה. כן, בן דוד לא מצליח לנהל את המשחק, הלחץ של חולון עושה את שלו, יש לו גם 4 עיבודים. לפני שנתיים הוא היה השחקן הכי טוב בליגה ביחס אסיסטים עיבודים, הערב הוא לא נותן אפילו אסיסט אחד, רבע רע מאוד שלו. לעומת זאת טולברט עם 5-0 ברבע הזה על בן דוד. ככל שהיתרון הזה יהיה גדול, סימן שחולון מנצחת וחזק מאוד בתמונה, ויכול להיות מצב שאשכנזי חייב אולי לתת לבי.ג'יי מקי. הבעיה שלו זה שקוז'יקרו עם 4 עבירות, יש לו פה בעיה עם החוק הרוסי, בגלל זה הוא חייב לתת לבן דוד לשחק. דיווחים אורי שלו חולון. דני פרנקו אומר לחניכים שלו, המשחק עוד לא התחיל, אני לא רוצה לבזבז טיימאוט בהמשך, אז תשחקו באחריות, והוא מבקש להמשיך את הלחץ על בן דוד. אפרת. כן, אשכנזי אומר לשחקנים שלו, אם סיימנו את הרבע הזה, שהוא היה כל כך גרוע, רק ב4 הפרש, אנחנו במשחק. הוא מסתכל על עמית בן דוד ומוודא שיש לו כוח ויכול להמשיך לשחק. בהתקפה הוא מבקש להכניס כדור פנימה, בהגנה לשמור אישית על פלורנס וטולברט. תודה. איפה זריף הביא את השריקה הזאת? בוא נעדכן עמית שברבע גמר הגביע הספרדי, הקופה דל ריי, משחק בין שתי קבוצות יריבות של מכבי תל אביב, ברצלונה ניצחה, לא באולם של ריאל מדריד, אבל באולם הגדול שמדבר שם הרבה אולמות, אתה הולך להתבלבל שם, 83-75.
גם הכדור השני נכנס. רוס עכשיו. אורלנד מנסה למנוע מבן דוד לקבל מסירה. הנה ג'פרסון. תראו את השמירה של אורלנד על בן דוד, פשוט שומר נהדר. הנה הכניסה של בן דוד עד הסוף, מחטיא את זה, כדור חוזר פלורס. בן דוד בסופו של דבר, למרות השמירה של אורלנד, הגיע למצב טוב. טולברט מסתבך, מאפד את זה. הנה טולברט עושה סדר. טולברט צריך להיות האיש של חולון ברבע הזה, הוא הכי ותיק, הוא הכי מנוסה, הוא בן 34, הוא יודע בדיוק מה לעשות עם הכדור, והרבה מאוד תלוי בו. הזריקה של טולברט, זה בדיוק הפוך ממה שאמרנו. כדור של בנדה. ג'פרסון. רוס מקבל מסירה, פלורס שומר עליו, נותן לו לזרוק, אבל הוא לא לוקח את הזריקה. גנה נהדרת של קריס ווטסון. תפסו את הפאול שלו, רביעי. זה גם משמעותי, כי אתה חייב להכניס עכשיו שחקן ישראלי. הוא יכניס בעצם את בוקיה. גם בוקיה עם 3. דוד מכניס את זה לרוס. הנה בנדה. מזרחי עכשיו. בוקיה שומר על סיילס. אין עבירה. כדור של חולון, פלורס. אבל לא בטוח, אלי. לא בטוח, הוא נכנס עם היד לתוך הפנים שלו וקרקו על עבירות פחות קשות במשחק הזה כבר. וושינגטון לוקח את זה מרחוק, לא פוגע. בוקיה נלחם שם על הכדור, גם טולברט. עבירה נשרקת נגד סיילס. השלישית שלו. גם פה, אלי לא אוהב את הזריקה הזאת של וושינגטון מרחוק. חולון עושה ראש שמנסה כאילו לסגור את המשחק הזה בשלושה ולא צריכה. חבל, כי חולון כבר הייתה יכולה, אתה שואל אותי כבר על פער של דו-ספרתי, לא השטויות האלה, איבודי כדור. עידו יחזור עכשיו. וושינגטון, אתה משחק איתו בעמדה מספר 4 מול מזרחי, קח את מזרחי לסל. הוא מקבל מסירה, פלורס. מקי עושה עבירה. אז זה שלישית שלו. שוב מציל את בן דוד, נותן לו קצת לנשום. מחזיר את רוס דווקא. אם אתה משחק עם מזרחי וקוז'יקרו בפנים, ניצל את זה עכשיו לתת לבן דוד את 2 דקות לנוע. הנה וושינגטון, טולברט. אורלנד מנסה לברוח. טולברט. ליפשיץ יחזור עוד מעט לשחק שלו, היה הרבה מאוד דקות במשחק הזה. פלורס עם זריקה קשה, קולר! פלורס מגיע ל-21 נקודות. חולון אולי 8. זה בדיוק ההפרש שחיפה הובילה בהפסקה, ב-8, 44-36, הובילה, היסטוריה. כדור של ג'פרסון, מעביר את זה למזרחי, טולברט שומר עליו. מזרחי עושה כל הדרך, מחטיא את זה עכשיו קוז'יקרו. עבירה נשרקת נגד אורלנד. עבירות חכמות של שחקני חולון, שים לב, עמית חיפה 7 נקודות ב-12 דקות וחצי. בן דוד מכניס את זה למי? לקוז'יקרו. הנה בנדה. חיפה חייבת אותו שוב במשחק. יפה, ככה. סוף סוף סל לחיפה. ליפשיץ. איזה מאבק בין מזרחי לפלורס. עוד 8 לישון התקפה. כדור של פלורס. קוז'יקרו יוצא אליו. בוקיה מקבל את זה, עודף את הכדור לא טוב, וזה יהיה של חיפה. הגדרת את זה יפה. הגדרת את זה יפה, עודף. מקי להתקפה.
מקי לוקח מרחוק ופוגע! איזו שלשה של בי.ג'יי מקי, וחיפה חוזרת בגדול למשחק הזה. 59-56, מיד חוזרים. מה הם מוצאים? Not back, okay? Come on, man, defense! We need to one stop, טולבר זה, פלורס וטולבר. עם קוקי עשית עבודה טובה עכשיו. זה מה שצריך לעשות. בוא נהיה עוד קצת מרוכזים. היי, 7 minutes, 3 points, it's bullshit. It's bullshit, okay? So relax. מספיק תרוץ את הטיפס. 3 נקודות, 7 דקות, זה בולשיט, הוא צודק, זה משחק צודק, חדש, כי פתוח. חולון עושה המון שטויות, עמית. חיפה בהרכב של קושיקרו 5 עם 4 עבירות, מזרחי בעמדה מספר 4, ועדיין כל הזמן זורקים מבחוץ. שים לב למספר הנקודות הנמוך של חולון יחסית בצבע, בדיוק בדקות הנה עכשיו אבל החזירו קצת את ג'פרסון, אבל זה עדיין. קושיקרו יש לו 4 עבירות, לך פנימה. אורי שלם, דבר איתנו. דני פרנקו מבקש להניח את הכדור על הרצפה, לשחק באחריות ולתת עזרה בהגנה. חולון חוזרת עם אורלנד, פלורס, ווטסון, וושינגטון וליפשיץ, חיפה עם רוס, ג'פרסון, מקי, קושיקרו ומזרחי. פחות מ7 דקות לסיום הגמר הזה, גמר גביע המדינה ווינר. אורלנד לא מצליח להשתחרר לזריקות שלו, ליפשיץ, התקפה תקועה, 10. כן, הנה טולברג. כניסה של ליפשיץ עם הראש בקיר, מאבד את זה. טולברג כבר חוזר. פרנקו לא יכול בלעדיו אפילו לשנייה אחת. כן, זה היה, אתה יודע מה, אפילו מעין בוקס אנד וואן של חיפה. מזרחי צמוד לפלורס, לא נותן לו לקבל כדור. כדור של רוס. הנה מקי. רוס. קושיקרו במאבק עם ווטסון, מזרחי בחוץ רוצה מסירה. יכול להשוות את זה עכשיו, לא מצליח. הכדור יהיה של אורלנד. טולברג. פלורס. הנה אורלנד עכשיו ל3, לא טוב. קבוצות במקום ללכת פנימה זורקות מ3. עבירת תוקף נגד ג'פרסון. שלישי. עבירת תוקף נגד ג'פרסון. עבירה שלישית. זה, אתה יודע מה, זה כבר, אני לא יכול להגיד שזה התחזות, זה עם יד שמאל. ג'פרסון מראה שהוא לא מי יודע מה שחקן עם הגב לסל, והיה איזשהו... אפרת, מה קורה שם ליד הספסל של חיפה? אפרת, דברי איתנו. אורלנד ומקי. לאורלנד לא יורד דם מהאף, סתם. שלושה שופטים ואף אחד מהם לא ראה את המרפק של מקי. אולי אנחנו נוכל לראות את זה. אם זה נקלט במצלמות, בואו נראה. יכול להיות שאורלנד, קראתי נכון, בשפתיים, או שהוא לקח ונשך אותי, לא בדיוק הבנתי, משהו עשו לו. לא, אני ראיתי בזווית התמונה מרפק. איזה גמר! 5:53 לסיום, בואו נראה את זה עכשיו. כן. נגיחה. כן, זה אחד השופטים היה חייב לראות, חייב לראות. כדור של טולברג. זה דברים שאתה יודע, צריכים להיגמר בהרחקה. וולצן בא לחזור. עכשיו קריס. מה הוא עושה? מה הוא עושה? כדור ביניים וזיהיה של חיפה. הוא קודם כל רצה את המגע עם קושיקרו. בסדר, זה נחמד, הוציאו להם ממנו את החמישית, אבל קצת ליטוש, קצת. לעבוד על זה קצת, צריך לעבוד איתו קצת בחולות. מאוחר אתה אומר כבר, בגיל 34. רוס להתקפה. 5 דקות וחצי לסיום. הנה מזרחי. רוס,
קוקייה איתו גם קולברג. סיילס, לא זורק, מזרחי גם לא. עבירת תוקף, אופס, חורף ביטון. אושר מזרחי, נראה כאילו משחקים עם 4 שחקנים בהתקפה. החמישית עכשיו של חיפה. כן, אבל זה לא הייתה שליטה של חיפה, אז אין זריקות. אשכנזי היה צריך להחזיר, אם אתה שואל אותי, את עמית בן דוד. הנה פלורס. נותן את זה לקוקייה, כל הדרך, לא קולע את זה. עבירה של קורץ. אשכנזי משתולל ליד הספסל. תראו את אשכנזי. הוא יקבל את הטכנית מביטון, הוא לא יודע אם... ביטון נותן לו את המבט שלו ככה. הוא הלך לי את עוד שנייה אתה עולה לי העצבים, עוד שנייה. רוטסון עם 5 מ-8 מהקו בזריקות מאוד חשובות עכשיו. כניס. שני לקפטן של חולון. נכנס! 61-56, עוד 5 דקות מעכשיו, מקי. וושינגטון איתו. רוס. עבירה. רוס עם פעולה נכונה. רביעית. שלישית קבוצתית של חולון. רוס נפס מאחת הערב מהקו. כדור ראשון, לפנים. עוד כדור. לא נכנס. למה מזכיר לי חיפה, כדור של חיפה. אני לא יודע אם הוא ראה את בן דוד שבמזכירות, מזכיר לי את מיקי ברקוביץ' שאתה יודע, רואה שהולכים להחליף אותו. פתאום מיקי היה מחזירה פתאום את השריקה השנייה. לא זה יכניס את זה. אנחנו בדקות ההכרעה של הגמר הזה. 4-4-4 לסיום ו4 לחולון. הנה רוס. קוז'יקרו עכשיו, בנדה רוצה מסירה. רולנד לא נותן לו לקבל את הכדור, עכשיו זה שלו. סיילס, הוא ייקח את זה. רוצים את החמישית מווטסון. יש עבירה של ווטסון, חמישית. קוז'יקרו מאוד חכם, הלך שם ממש קרב חפירות אמיתי. זה מה שבינתיים אנחנו רואים במשחק הזה בדקות האחרונות. קפטן של חולון מסיים את המשחק עם 11 נקודות, 5 כדורים חוזרים, 7 מ-10 מהקו, 2 מ-6 מהשדה. שלי גם יכול לו כפיים. המשמה הכי גדולה בהפועל חולון. מחכה 4 דקות וחצי לספסל, והוא צריך לסמוך על החברים שלו שיעשו את העבודה. קוז'יקרו מחטיא את הכדור הראשון. זריקה שנייה לעידו, הקפטן של חיפה, נכנס. ההפרש יורד לסל אחד, רק 3, 61-58. גולדברג. הנה פלורס, רוסטן נצמד אליו. יש עוד 4 לזרוק. קוקייה מקבל את זה, כדור שלו בחוץ. סיילס עכשיו. השופטים נתנו בהתקפה הזאת לחיפה להיות אגרסיבית. 2-3 קטנות של השחקנים של חיפה וזה משתלם להם. פחות מ4 דקות לסיום הגמר הזה, רוס מכניס לסיילס, וושינגטון מולו. הנה פורט, לא לוקח את זה, קוז'יקרו, עכשיו עם קוקייה. קוקייה שולח שם את היד, הכדור של עידו, מאבד את זה.
טולברט נלחם שם עם הכדור יחד עם פורד. טעות של טולברט. הגלוב! איזה סל! פרנקו רצה 24. משתולל. 61, 63 דקות וחצי לסיום. איזה סל! איזה גמר! וואו, טולברט. שעה של חיפה ברקע. וושינגטון. על דרון וושינגטון. חולון, דני פרנקו חייב לקחת, אני חושב שיש לו עוד 2 פסקי זמן. חייב לקחת פה פסק זמן. נראה את זה. לא היה 3, אבל השאלה... לא, קטע היה עם השעון 24, פתאום לא הופיע שעון בכלל. לא ידעת כמה שניות, כן יש שניות, 2-3 שניות, פתאום. וושינגטון מהקו רק 2 מ-5 הערב. מבחינת חולון עכשיו אסור לו להפוך, פרנקו משתולל. חזק מדי. חולון נגררת למלחמת חפירות של חיפה. כדור שני לוושינגטון. לא טוב. חולון רק עם 12 מ-21 מהקו, 57%. חיפה יכולה לעלות ליתרון בהתקפה הזאת. בן דוד מכניס את זה לסיילס, וושינגטון שומר עליו. עבירת עוקף, לא, באמת, תפסיק. חמישית. משהו, יש פה אוברקולינג מטורף עמית עכשיו. עזוב, אני לא הייתה עבירת עוקף. וושינגטון, בסדר, פעם אחת ראינו שג'פרסון נותן לו את המכה. פה הוא לא יצר יתרון, הלך עם הכדור. עכשיו תורו של אשכנזי להשתולל. תנו לשחק, רבותיי. דיברת על הסקור? אמרנו גבוה. אמרנו שיש סקור נמוך. הכל מתאזן בסוף. אסטרון היה קרוב, הכל טוב ויפה. עכשיו טולברט, האיש של פרנקו, המאמן שלו על המגרש. פחות מ3 דקות לסיום. פלורס. וושינגטון יוצא החוצה. אני חושב שפלורס לא סומך על אף אחד חוץ מעל עצמו ואולי על טולברט. עוד 8 הוביל לזרום. אותו ימינה. קוז'יקרו מסמן כדור של חיפה. קוז'יקרו, העזרה שלו פשוט נהדרת. רוס הוביל אותו לצד ימין, באה עזרה של קוז'יקרו. אם הייתי צריך לשאול אותך עכשיו מי לוקחת, היית נותן לי תשובה או שאפשר לדעת? לך הערכה. בן דוד. אין סלים במחצית הזאת. מה זה? צעדים של פלורס. דני פרנקו, אני לא יודע למה הוא מחכה. בוא, תסדר, תרגיע את השחקנים שלך, תוציא את הכדור מהידיים של פלורס, תן אותו לטולברט. פרנקו רוצה פסק זמן. שתי דקות 10 לסיום הגמר, 61-60 בזכות הפועל חולון. ננסה לשמוע את אבי אשכנזי. בסיום המשחק אתם נקיים טקס השחקן המצטיין של המשחק ה-MVP. תהיה מטרה חלוקת מדליות והרצת גביע המדינה ווינר. You took him well, but take him one side and back and then go to the glass, okay? Hey, listen. בוא נעשה פיס דאון, אם זה אזורית או אישית, פיס דאון. Okay. Hey, we going to the fist down. We going to the fist down. The guy that coming to scream is not the guy who's קוקייה. Okay? בוא שכו עשה סוויץ', לך לקוקייה. אתה חייב ללכת... אתה חייב ללכת שם מהר, בסדר? Okay? Guys, listen. It's our game. Just play now inside to take the foul. Yes, let's go. Hey, don't worry about it. שמע, אנחנו רואים פה את הפילוח לרבעים, מה שנקרא. טוב, אבל אין מה לעשות. 44 נקודות ברבע השני, חייב לסנגר על הקבוצות, עמית, משחק גמר, לחץ, מתח.
משחק רביעי של חולון ב-11 יום. אמת, וגם בעיית העבירות עוד מעט מתחילה, הוא קוקייה עם 4. זה יחייב את חולון, קוקייה מבצע חמישית, לשחק עם וויטוס ווושינגטון בפנים. אורי שלם, מה קורה ליד הספסל של חולון? כן, שום שיחות מוטיבציה כאן, הכל תרגילים, הוא מבקש מהשחקנים שלו להירגע, ואכן מבקש לתת את הכדור לטולברט. צריך מוטיבציה עכשיו? לא. הם מבינים שזה הגביע, לא? הם רואים פה את הנשיא. כדור של בנדה. רוס. הנה פורט. מסל המשוגע. הוא לא מאיים לסל אבל. ג'פרסון עכשיו, וושינגטון מולו. ג'פרסון נכנס לסל, מוציא את זה לרוס. עבירה של אורלנד. פאול שטותי של אורלנד. רוס שחקן של 14% מהשלוש. כדור מהצד. שתי זריקות תמיד מעבר ל4. נכון. סטרון סימן בהתחלה כדור מהצד. רוס 1 מ-3 מהקו הערב. עכשיו הרבה עצבים, חיפה לא רוצה לנחס אותם, אבל הם הקבוצה שקולעת הכי טוב מהקו בליגה. 72%. לא תקף אולי לגבי רוס. נראה. תקף. שוויון. וחיפה עולה ליתרון, 62-61. עוד דקה ו50 לסיום, הכדור ואולי המשחק בידיים של טולברט. לורס מקבל את זה. וושינגטון עכשיו. למה טולברט לא מקבל את הכדור 10 חזרה? שניות, סוף שעון. וושינגטון. מחטיא את זה! מה הוא עושה? הכדור של קוז'יקרו. עכשיו בן דוד. קוז'יקרו מחזיר את זה לבן דוד, עבירה של קוקייה. חמישית. דקה 19 לסיום, המשחק בידיים של מכבי חיפה עכשיו. טולברט הולך, מרגיע את כולם, אבל חולון נכשלת, עמית חולון, לא טועה, 11 דקות אחרונות, 6 נקודות בלבד, למה 10? 6. הם הובילו 55-49, אתה זוכר טוב את התוצאה הזאת? 65-47. כן, עכשיו דוד פעם ראשונה ערב על הקו. כדור ראשון בחוץ. מזכירות העירה לזרית שחולון עם 4 שחקנים על המגרש, אבל היא חייבת 2 ישראלים עכשיו כשקוקיה יצא, לכן ליפשיץ נכנס. כדור שני, גם זה בחוץ, אורלנד כדור חוזר. עכשיו טולברט. עבירה על טולברט שילך לזרוק. הקפטן של חיפה, שני הקפטנים על הספסל ב5 עבירות. ווטסון חולון, קוז'יקרו חיפה, מי אני בעוד כמה דקות את גביע המדינה ווינר לשנת 2009. הכל עדיין פתוח. למעשה בהרכב הכי אתלטי של הוושינגטון שרוצים שהוא יהיה 3 ב-NBA, הוא שחק בעמדה מספר 5. טולברט מחטיא את הכדור הראשון. טולברט חייב לקלוע את זה מבחינת חולון כמובן. שוויון. מעניין עכשיו יהיה לראות מי שומר על גור פורט. עוד דקה אחת לסיום הגמר הזה, שוויון 62 בכדור של רוס. וושינגטון איתו, עכשיו פורט מעביר את זה לבנדה, ליפשיץ נצמד אליו,
עוד 10 לזרוק, מקי, אורלנד איתו, קורת חוסם, 7 ראשון להתקפה, הכדור של מקי, יחד עם אורלנד, הולך לסל דרך האמצע, קולע את זה! כל כך קשה אבל נכנס. עכשיו טולברג. יש עבירה של בן דוד. מי שצריך לשמוע עכשיו על טולברג מבחינת חיפה זה רוס. רוס שעשה עבודה פשוט נהדרת על פלורס. טולברג עכשיו לוקח את המשחק עליו. אחת משתיים מהקו לטולברג. פסק זמן, מנסה שוב לשמוע את אשכנזי, כבר לא מאפשר להכניס פתאום. בתום המשחק יערך טקס הענקת הגביע בנוכחות כבוד נשיא המדינה מר שמעון פרס. כולכם מתבקשים לכבד את הטקס ולהישאר במקומותיכם עד לסיום. First, we need to take the rebound. Okay? Second, we're ready against the press. Against the press, PJ take the ball. Benda and you. Not deep, not too low. High. PJ, come to the middle and show yourself. You come in the tour, open the passing line, okay? Now, after that, we're going to transition. And go to transition quick before the chance take you to the top side. Only post him out. Post him. Yeah, you post it and you get it. You post it and you get it, and we're going inside to take the fouls. Let's go. הצלחתי לשמוע, אבל אני לא מאמין שאשכנזי עכשיו ילך למהלך של 2 for 1, זאת אומרת למהלך של 10 שניות זריקה לסל, יש לו עוד גם פסק זמן. כמובן, חייב להיות איזשהו מצב של אופן, לפתוח את המשחק עבור מקי שנמצא ביכולת טובה. דיווחים קצרים, אפרת. שומעת? כן, שומעת. אבי אשכנזי מרגיע את השחקנים שלו, אומר שהמשחק בידיים שלהם, מבקש מהם ללכת על התקפה פנימה אחרי הזריקות של העונשין. אורית קצרצר. ריבאונד ועבירה מוצא אחרון. כדור ראשון טוב לטולברג. כמה הוא מהקו כל העונה? עזוב את זה עכשיו. איי. לסר לא עומד במבחן. משחק הזה שום קשר בכל העונה. כדור שני לטולברג. בפנים. שוויון 64. ליפשיץ שומר על רוס. לא השחקן שהייתי נותן לו את הכדור לנהל את ההתקפה האחרונה. בן דוד ומקי צריכים לקבל את הכדור. הנה פורט. בנדה בצד השני. כדור של בן דוד יחד עם טולברג. בן דוד זורק. מה אחי? הכדור של מי? איך הוא הולך? בפנים! יש עבירה! וואו. ריבאונד ההתקפה. זה סל גדול של ג'פרסון. מנקו לא לוקח עכשיו פסק זמן, הוא מחכה אם הוא יקלע, הוא ייקח פסק זמן. שמץ, עוד פעם. וושינגטון, במקום לעשות את ההצגות האלה, לאן אתה מתעופף לחסום? זה היה הריבאונד הכי חשוב של המשחק. ג'פרסון 1 מ-4 מהקו. ג'פרסון זורק וקולע. 1 מ-4 עד הזריקה הזאת, אבל את הכי חשובה הוא קולע. פסק זמן של חולון, כמובן השאלה היא מה חיפה עכשיו עושה. פאול. בסדר, שאלה גם אתה לא רוצה לעשות אולי פאול מהיר, אתה לא רוצה לעשות אולי פאול על טולברג, לגרום אולי ששחקן אחר נגיד יקבל את הכדור, אולי ליפשיץ. אפשר לשמוע את אשכנזי. All the season we depend on our defense. All the season. And we go with this now. We take the risk, we play fucking defense. Don't stop. Deny the ball from Golden. No, Moshe. Hey, Moshe, take DJ. And with 5 cards,
5 cards? Hey, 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 relax. We switch everything. Hey, we start the defense high. Let the time work, we switch everything. No open shot. If somebody drive to the basket, cut inside. Hey, לא שמעתי פאול. לא שמעתי פאול כל הטיימאוט, הוא בונה על ההגנה שלו. שמענו דינייט, זאת אומרת למנוע את הכדור בכל מחיר מטולברג. גם לסוויצ'ים, גם חילופים. אני אומר לך עוד פעם, עמית, אני לא הייתי הולך למצב של איזו זריקה משוגעת תיכנס פה ואז הוא הולך להערכה. פלורס מושלם אבל הוא לא במשחק. כן, אבל אני אומר לך עוד פעם, לחולון יש מספיק עלי 3 טובים על המגרש כדי ששלושה מקרית תיכנס פה, לכן מבחינת חיפה היא חייבת לבצע עבירה. לא מצליח להוציא את הכדור. הנה פלורס. עבירה. מזל יש לחיפה שזה יכול להיות עבירה וסל. עכשיו פלורס ינסה לקלוע פעמיים, אז תבוא עבירה מהצד של חולון. אז יבוא טיימאוט של אשכנזי. חולון כמעט לא הצליחה להכניס את הכדור הזה. כן, יש חשש של אשכנזי של ריבאונד השקפה. 3-4 לפלורס מהקו הערב. למה הוא לא, אבל אשכנזי הולך לבקש טיימאוט. קצר, אבל נכנס. אשכנזי יש שם ויכוח בין הצוות המקצועי. אשכנזי לא בטוח שהוצאת כדור מתחת מאמצע, והנה עכשיו הוא משתכנע ולוקח את הפס עכשיו. כדור שני של פלורס. שופטים. ההפרש נקודה. פסק זמן שלוקח אשכנזי ושוב ננסה לשמוע אותו. 10 שניות 2 עשיריות לסיום. אין כדורסל גדול אבל יש מתח נהדר. חצי הגמר נמשך בגמר. בעלה בתום המשחק היריקה לפרקל אסורה לבנות. שאלה מבחינת אשכנזי מי הולך לקבל את הכדור. Take DJ, listen. Go take the ball from the out. Go. רוני, נעשה את זה בינתיים. רוני, run to the side of the offense. BJ, to the side of the defense. Rooney, listen, you screen okay? for BJ and you go offense. Rooney, you screen for BJ and you go forward. Moshe, you screen for Bender and you go forward. Who's coming back to the ball? I want the ball. Nobody. No, BJ and Bender. Okay. Open up, listen. What's wrong with the ball? Don't lose it. Hey, open the passing line and relax, guys. You'll go to the line. Definitely, so relax. Pass the ball from end to end. Open the passing line and be sharp. שמענו את הכל בעיקר של אלעד חסינה, עוזר מאמן. מה שהוא רוצה זה רונלד רוס. וויין רוני, חוסם לבי.ג'יי מקי וחותך לכיוון הטבעת של חולון כדי שהכדור יגיע למקי. בן דוד, אני לא הייתי סומך על זה שהוא יקבל עכשיו את הכדור, אבל באין ברירה הכדור יצא אליו. חולון חוזרת עם וושינגטון, טולברט, אורלנד, פלורס וליפשיץ. בן דמקי מזרחי, רוס וטורט. הכדור של מקי, הנה בעבירה. מקי עם 5 מ-5 הערב מהקו. ואין טיימאוט. כדור ראשון למקי, חיפה מובילה בנקודה. 8 שניות לסיום, הכדור בחוץ. כל פתוח. ועכשיו חולון תצטרך אם הכדור הזה יהיה בחוץ לסגור לריבאונד. כדור שני של מקי. נכנס. שאלה אם חיפה תבצע עבירה, היא לא תבצעת. עכשיו טולברט. עוד 6 שניות. 5. הנה טולברט. פותח 3. זה נכנס! חולון יהיה זוכה בגביע! אין דברים כאלה! חולון יהיה עושה היסטוריה! היא זוכה בגביע הראשון שלה! וואו! 69-68 לחולון! אין דברים כאלה!
תשכחו מהגמר של העונה שעברה! היה כבר שעדי גורדון קלה. תשכחו מהכל, חברים! לא להאמין! תראו את הקהל של הפועל חולון! וואו, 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 וואו. איזו זריקה מטורפת! וזה נכנס! אני אמרתי לך 15 שניות לסיום, אני לא סומך על ההגנת אביב במצבים כאלה, מה אני זה? חסיד לעשות פאול. תראה את זה! ביטון קרוב. בריין טולברג מביא גביע לפני 2 דקות. מוטי אקסמי, דובר איגוד הכדורסל, בא אלינו, שאל אותנו מי ה-MVP. אמרנו לו מוטי, איזה MVP? בואו נחכה. בריין טולברג הוא ה-MVP. קריס וולסון יניב כאן גביע. לפני 9 חודשים הוא זכה בצלחת. הערב הוא יניב גביע. איזה תמונות מרגשות עכשיו. דני פרנקו, רק בן 35, חולוני במקור, מאמן גם את תיכון בליך רמת גן, אימן את רמת גן, גלבוע עפולה, גליל עליון, מאמן שצמח מלמטה מהילדים, והוא מביא גביע עם העוזר שלו רפי זילברמן, היושב ראש טובי שוורץ, שלקח על עצמו את הקבוצה כאשר היא הייתה מפורקת לגמרי. עמית תרגע! נדי רבינוביץ' בא פה לעמדת השידור שלנו. הוא לא נרגע. שמע, הפועל חולון לפני 3 שנים עברה לווינרים. אתה יודע מתי? כשעדי פרק קלט הסל נגד עפולה בחולון עלתה ליגה. כי עד אז חולוניה הייתה אחת הקבוצות הכי לוזריות בהיסטוריה. ומאז מליק דיקסון. הסל הימני הזה בהיכל נוקיה, זה אותו סל של דיקסון. פרנקו, בואו נשמע אותו, לא שמעתי, סליחה חברים בניידת. פרנקו, המיקרופון שלך. מה להגיד? משחק שהלך לפוזיישן האחרון. סל מדהים, של שחקן מדהים. נשארנו בלי שחקנים. כל הרבע האחרון לא שחקנו את הכדורסל שאנחנו רוצים, אבל דיברנו על זה כל הזמן, זה לא משחק הכדורסל. החוקים הם חוקים של כדורסל. אבל זה לא כדורסל, מי שרוצה יותר מנצח. חיפה היו מדהימים, קחו ריבאונד, גם שלטו בקצב בסוף. אבל את מי זה מעניין, תגיד? עשיתם היסטוריה! עשיתם היסטוריה! זה לא יאמן שהקבוצה הזאת, עם מה שעברנו בקיץ, מצליחה בזמן כך קצר להביא 2 תארים לעיר המדהימה הזאת. מה שאני ילד לא חלמתי על דבר כזה. אבל אני צריך להמציא חלומות חדשים. לך תחגוג, בהצלחה, תודה. אבי, כמה... חסות וחוזרים לחגיגות.